סינים עם נגיף קטן שלא סיפרו עליו והזיד ביקוד העולם. אף אחד לא מז להתייצב מולם, כי כמעט כל מה שיש פה בא משם. שיומי, סמסון, מייקפון מיוצר בסין, נייק, אדידס, ריבוק, הם בחושך שם תופרים. גם את אקסבוקס יש ייצר בסין, איזה קטין. גם האיחוד האירופי וגם טראמפ מבין שלא ממש כדאי להתעסק איתם, על זה שלא עצרו נגיף שמשתק עולם, על זה שצנזרו את האזהרות של כל מדען, שאיים לסין עם על מורל העם. שונום סונום שולטון דופוק, הצבנתי קצת אותם אז הם תקעו לי פה שוק. את אלף בתור כינוח, מה נסגר איתכם? עכשיו אני לבד שבועיים בגללכם. מוגש אליכם מטעם קורונה. קורונה, הווירוס הסיני מספר אחת בעולם. קורונה, infecting people.